והמרצה הבא, אורי הייטנר, חבר קיבוץ אורטל בגולן, חוקר במכון שמיר למחקר, איש חינוך, פובליציסט והיסטוריון, והוא יעסוק בגולן בזמר העברי במלאות 50 שנה להתיישבות בגולן. יחד איתי עופר גביש, מקיבוץ יפתח, חוקר הזמר העברי, מחנך בזמר, והוא ילווה אותנו קצת בדוגמיות, דוגמיות מתוך שירים, ושירים אחרים אני אקרא דוגמיות, ושירים שאני רק אזכיר בשמם. כיוון שיש לי איזה דקה פיליבסטרנו עד שהוא מוכן, אני רק אגיד, אני הרציתי כאן לפני 3 שנים, ואז אני הסברתי את עמדתי, שירושלים של ברזל הוא לא שיר מחאה בכלל, אלא שיר שמשלים, והוא באותו, הוא ברוח של הבית החדש שנעמי שמר הוסיפה, רק הוא מביא גם את הצד של הלוחמים. כי הקינה המקורית נכתבה לפני המלחמה. הגולן, כפי שנאמר, אני חבר קיבוץ אורטל בגולן, הגולן חוגג לאורך כל השנה האחרונה, השבוע זה מגיע לשיא, את שנת היובל, 50 שנה להתיישבות, לחידוש ההתיישבות בגולן, שיא האירועים יהיה השבוע, ואני בחרתי כתושב הגולן, כחבר קיבוץ אורטל, להצטרף לחג הגדול בהרצאה הזאת שמציגה את הגולן בזמר ובשירה העברית. ושם המופע, כפי שאתם רואים, כאן הרי גולן, שזאת פרפרזה על מילות הפתיחה של השיר הראשון ששיר כולנו עכשיו, כנרת. שם הרי גולן, הושט היד וגבה, בדממה בוטחת מצבים, עצור בבדידות קורנת, נם חרמון הסבא, וצינה נושבת מפסגה הזכור. שם חוף הים יש דקל כבר צמרת, סור שיער הדקל כתינו שובה. נרש למטה ובמי כנרת, ובמי כנרת משכשך רגליו. אותו דקל שפל צמרת נמצא עד היום בגבעת הקרק, לא קרח, כפי שלפעמים שרים בטעות, גבעת הקרק שמוזכרת בשיר, הלוי הגבעה, עליה נמצא בית הקברות של קבוצת כנרת, בו תמונים מנהיגי תנועת העבודה, ובו תמונות גם שתי היוצרות של השיר הזה, רחל המשוררת שכתבה את המילים, ומרחק של מטרים ספורים ממנה, נעמי שמר שהלחינה אותו. 36 שנים לפני כן, המשורר הלאומי ביאליק כתב את שירו הראשון בגיל 19, את שירו אל הציפור. הוא כתב שיר ערגה וגעגוע לארץ ישראל. את השיר הוא מעין לציפור הנודדת לארץ ישראל, והוא שולח עמה פריסת שלום למולדת. ובשיר הוא שואל אותה על נופי הארץ, כפי שהוא מכיר אותה מן התנ״ך ומן האגדות, ובין השאר הוא שואל בבית השביעי, הירד כפנינים הטל על הר חרמון, עם ירד ואיפול קדמה אות, ומה שלום הירדם, ומימיו הבהירים, ושלום כל ההרים, הגבעות. מניין לקח ביאליק את טל החרמון? הוא לא המציא את זה. הרי כבר משורר תהילים כתב במזמור קוף למד ג' כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. וגם השימוש בפסוק הזה ובטל החרמון הזה לשיר הוא לא סטארט-אפ מקורי של ביאליק, קדם לו ב-800 שנה יהודה הלוי, ציון הלא תשאלי לשלום אסירייך, דורשי שלומך והם יתר עדרייך, מים ומזרח ומצפון ותימן, שלום רחוק וקרוב, שאי מכל עברייך, ושלום אסיר תאווה נותן דמעיו, כטל חרמון. אנחנו נתקדם 2-3, יצחק כצנלסון מוכר לנו בעיקר כמשורר השואה, כמנהיג הרוחני של מרד גטו ורשה, אבל כבר ב-1906, עוד לפני ביקורו הראשון
בארץ ישראל, וכבר תיאר את נופיה של הארץ בשיר אהבה למולדת. ובבית האחרון הוא כתב על החרמון. יפים הלילות בכנען, תונני מהמה ובהירים, עוד אחד, והדממה פותשי יענה לה ליבי בשירי ילילה, תהני מנוהגת איך תדמי עליי, ילילה תהני מנוהגת איך תדמי. בית אחרון השלג על החרמון הולך ונעמה. היי בואי אליי רחל שלי, בואי נעבן ואלף ילילה, תהני מנוהגת איך תדמי הלאה, ילילה תהני מנוהגת איך תדמי הלאה. ובינינו, האם יש רקע מתאים יותר להתעלס מהשלג ההולך ונמס? תספר להם, אתם מכירים את זה. זאב ז'בוטינסקי הנהיג את ההגנה שהגנה על תושבי ירושלים מפני פורעים ערבים בפסח תרפ"א 1920, חודש אחרי נפילת טרומפלדור וחבריו בתל חי. הוא נדון ל-18 שנות מאסר, אך נכון לאחר 3 חודשים. ויחד עם חבריו פקודיו בכלא, הוא כתב את שיר אסירי אקו. מנידן ועד באר שבע, מגלעד לים, אין אף שעל אדמתנו לא חופר בדם. וגם השיר הזה מסתיים עם החרמון בהצהרה חד משמעית. לנו, לנו תהיה, לנו, כתר החרמון. שיר. שיר. בין הילד ומתולה. בין הילד ומתולה, בקמרו דומם, דום שומר גבול ארצנו, גיבור גיבור גידה. אנו שבי אח ליבנו, בצפון, לנו, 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 תהיה לנו כתר החרמון, כתר החרמון. אפשר לשבת. אבל 3 שנים אחרי שז'בוטינסקי וחבריו נשבעו לנו יהיה כתר החרמון, ב-1923 נקבע הגבול הבינלאומי, ולמרות כל מאמצי התנועה הציונית להשאיר את הגולן והחרמון בידי המנדט הבריטי שיועד להקמת מדינת ישראל, עלו בתוהו, ושיקולים קולוניאליים של בריטניה וצרפת קבעו את הגבול בצורה אחרת, שהגולן יהיה בצד הצרפתי שמיועד לעצמאות של סוריה. אבל הגעגוע והכמיהה לגולן לא פסקו, והם באו לידי ביטוי גם בשירה. רחל, שכבר שמענו ונוכחנו ביחסה לנופי הכנרת ולגולן, הרי גולן, כפי שהיא כותבת, כתבה כשכבר שכבה על ערס דווי ב-1930 את שירה שי, וגם בשיר זה מופיעים הרי גולן. הולל כגפן שארית הרחת, ושלח מנחה לחמי זמרת ליבי, כל שיד העצב לו אקרא משורש, שקדים הזעם לא שרף עוד בי, כל שיד העצב לו אקרא משורש, שקדים הזעם לא שדף עוד בי. ארפד התנה זיכרונות כנרת, ברד שמי הבוקר בין עצי הגן,
זהב הצהריים במרחב רוגע ולילך הערב על הרי גולן זהב הצהריים במרחב רוגע ולילך הערב על הרי גולן השיר הבא הגולן לא נזכר וגם לא החרמון אבל האירוע המתואר בו התרחש בדיוק באזור הזה מדובר במבצע הירואי של הפלמ"ח להעפלה ברגל של יהודים מסוריה לארץ ישראל השיר נכתב בתאריך 1-2-3-4-5 כלומר ה-12 במרץ 45 כתב אותו הפלמ"חניק הצעיר חיים פיינר לימים חתן פרס ישראל חיים חפר זהו שירו הראשון בין גבולות בין גבולות בהרים ללא דרך ולילות חסוכי כוכבים שיירות של אחים ולי הרת למולדת אנו מלווים שיירות של אחים ולי הרת המולדת אנו מלווים לעולון ולנר שערים פה נפתח למח ולזקן אנו פה חומת מגן עולה ב-30 בנובמבר אנחנו פשוט צריכים לרוץ ב-30 בנובמבר 1947 למחרת החלטת החלוקה של עצרת האום פרצה מלחמת השחרור. השלב הראשון של המלחמה היה מלחמת אזרחים בין יהודים וערבים בארץ ישראל, אך כבר בתקופה זו פלשו מסוריה לארץ ישראל כנופיות צבא ההצלה הערבי של קאוגג'י. למחרת הקמת המדינה פלש הצבא הסורי למדינת ישראל בת יומה כמו שאר צבאות ערב. המלחמה הסתיימה בהסכם שביתת הנשק ב-1949. אולם 19 השנים בין מלחמת השחרור למלחמת ששת הימים התאפיינו בסכסוך קשה, בחיים בלתי נסבלים ליישובים הישראליים מול מה שקרוי היה אז הרמה הסורית, ההר שהיה כמפלצת. אקריא בפניכם את שירה של חברת קיבוץ שער הגולן, תרצה ברגל, שאותו הלחין חבר קיבוצה חיים ברקני, שיר ערס לילדים במקלט. נומי ילדה, נומי, נומי ילדה, עוד הלילה נושק אפאפייך. איך קראו חלומך ונשאוך עם צרורך, בוכייה למקלט עד יבשוד עם אותייך. בוכייה עד יבשוד עם אותייך. נומי ילדה, נומי, נומי ילדה, בובתך נרדמה כבר מזמן. אני צריך למצוא את זה. תערב לך שנתך, המקלט הוא ביתך. המקלט הוא ביתך כאן אל מול הגולן. עוד שנתך תערב בחדרך מול כוכב המחייך על הרי הגולן. המקלט הוא ביתך. זאת הייתה המציאות. בשבעה באפריל 1967, חודשיים לפני מלחמת ששת הימים, לאחר תקרית שבה הופלו 6 מטוסי מיג סורים, הנחיתו הסורים הפגזה כבדה על קיבוץ גדות. בתוך חצי שעה נחתו מאות פגזים בתוך היישוב. כעבור חודשיים במלחמת ששת הימים שוב הופגז הקיבוץ קשות. אולם כאשר חברי הקיבוץ יצאו מן המקלטים הביטו אל ההר, ההר שהיה כמפלצת, הם נוכחו שיש חיילים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. את השיר כתב יובב כץ, שדרן הרדיו והפזמונאי, בסוף 1957 ותחילת 1958, כ9 שנים לפני המלחמה, בשלוש תקריות שונות, נהרגו 3 חברים בקיבוץ גדות, הקטן והצעיר. יובב כץ, חבר קיבוץ נען, התנדב באותם ימים בשליחות תנועת הקיבוץ המאוחד לעזרת קיבוץ הספר הצעיר גדות. ואת החוויות שהוא חווה שם הוא עצר בתוכו והם התפרצו כעבור כמעט עשור במלחמת ששת הימים בשיר ביתי את בוכה וצוחקת. גז אחרון התפוצץ ושתה עטפה הבמה את האמת ילדה בגדול
ידיים כלן ואין בתים עוד במשק. אמא היה לנו בית ירון עם אבא ובובה ושסק, הבית איננו ואבא רחוק בגלל תוכה עוד צוחקת. הביתי למעלה ביתי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת, עוד יש תותחים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. הביתי למעלה ביתי אל ההר, שם יש חיילים אך להבר, דגלם בצבעים של כחול ולבן, בוכה וצוחק שם גם אבא. נמסר לי עכשיו, אופר, שאנחנו צריכים עוד מעט לסיים, שנשארו שתי דקות, ואנחנו רק במלחמת ששת הימים, ולא נוכל את כל מה שתכננו, אז אנחנו נדלג. אני רוצה להראות לכם משהו. השבוע ביום חמישי, בנוכחות נשיא המדינה רובי ריבלין, אנחנו עומדים לחגוג בעצרת גדולה את יובל להתיישבות בגולן, יובל לשחרור הגולן, לאותו אירוע שהראה לפני 50 שנה ויומיים, ותואר בשיר ששרנו עכשיו, בדיוק לפני 25 שנים, בעשרה ביוני 1992, בדיוק באמצע הדרך בין מלחמת ששת הימים לבין היום, הייתה לנו גם אז עצרת גדולה באמפי, באמפי תיאטרון, בבית כנסת העתיק בקצרין, בהשתתפות ראש הממשלה יצחק שמיר, ומי שהחליף אותו כעבור 12 יום, יצחק רבין, והייתה עצרת גדולה, רובה שירים שנכתבו במיוחד לעצרת ואושרו על ידי חבורות ומקהלות מהגולן, ואנחנו, תרוץ לשם, ואנחנו... אבל בלי פוליטיקה, אורי, אתה במוסד אקדמי. לא, כן. אנחנו נציג קטע לא פוליטי בכלל, אבל שמתאר, שכתב אותו איזי מן, שמתאר, אנחנו לא נראה את כל היישובים, אבל כל שמות 30, אז זה היה נדמה לי 31 יישובים, היום יש עוד, או כ-30, היום 33. רק מילה על שירים שאתם מפסידים, זה גם כן שיר על הגולן. לטייל החרמון? לטייל רמת הגולן? לטייל חי? לא, כן. זה קצת יותר מאוחר. אתה רוצה להשמיע את השיר הזה? קטע ממנו, את ההתחלה שלו. השבוע לפני 25 שנה בדיוק. לחן של רוני אבירם. שמש על התיק ואור במלוחמה, סחר צומח מן האדמה, מן הימנית האלה עוד גולן, עשה על ירושלים, איזי מן עשה על הגולן. מהבשן, אל יד בדרך ואחר כך נום, מאבני צנע דודם כמה טוב. אני רוצה לקראת סיום, אנחנו כן נשמיע בכל זאת שיר עוד... נשיר, התחלה של שיר אחד. אני רק רוצה לעבור בשטף על כמה שירים לאור, משנות, מהמאה ה-19 ועד ימינו, גם שירים שתכנו קצת להרחיב עליהם, על כנפי הכסד ומלכות החרמון, והייתי נער, כמובן, כאן ביתי אל מול גולן, שנכתב לחג ה-25 שנה של קיבוץ שער הגולן ב-1962, אחי גיבורי התהילה, מלחמת יום הכיפורים, ושירי לכינרת, ו... נזכיר עוד כמה, בארץ הצבי, מולדתי, סלנו על כתפינו, הגלעדה, ככה כך, הלילות בכנען של אלתרמן, גם לא היה שיר הלילות בכנען, רבותיי ההיסטוריה חוזרת, לצפון באהבה, המלחמה האחרונה, גולני שלי, הסופה מגולן, מגולן, ארץ ישראל של אריק איינשטיין, לחוף ירדן, משות בארץ, נגן אקורדיון, נגן לירדן, קרנבל בנחל, רק בישראל, כאן השריונים, הללויה, חגיגת אביב, כחול ולבן, לי לא יהיה להם יום, נערה ושמה כנרת, על ראש החרמון, תל אל קדי, כיפה קיי, ונתחיל את ההתחלה של פרחים בקנה, ואם זה נסיים. כשאביב נרדה, יאור בחיוורון, בזדות האש איתה, הקרב האחרון, ובוקר נהדה, מן הביקה להר, עד יעלה בזמר ברור.
השמש ידור בין עזה לרפיה, ירח ירבין על פסגת החרמון, פרחים בקנה ובנות בצריח ישובו